ים כנרת, בקיבוץ, בכפר, בכרת, זהו זה ולא אחרת. צופים. אנחנו סליחה, אני צריך לשדר עכשיו, זוז. מה זאת אומרת זוז? זו עמדת השידור שלי. מה קורה? עמדת השידור שלי, ערב טוב, שלום. רגע אחד, רגע אחד. אתה רוצה להגיד לי ששוב יחדו את אולפן זה או אולפן זה? מה, לא מספיק שעברנו מלחמה ביחד, עכשיו אנחנו צריכים לעבור גם שלום. טוב, בוא נתחבק, ניתן להם את זה. אוקיי. נגמור עם זה מהר, בוא. שלום, שלום, אבל... כמה אפשר לסבול אותו? טוב, ערב טוב. ערב טוב, ושוב אנחנו כאן בחדר התקשורת במדריד, המלא בכתבים מכל העולם. עוד כמה טיפוסים מפוקפקים שלא זה הרגע והזמן לנקוב בשמותיהם. מכאן אנחנו נעקוב אחרי האירועים, דקה דקה. נביא לכם ימי עדכונים מהשטח יום יום, שעה שעה. שנייה שנייה. רבע שנייה, רבע שנייה. סקונדה סקונדונה. אחד חלקי מאה של השנייה. ונעבור ישר לכתבה הראשונה. תגיד לי, באיזה חדר אתה? 326, למה? זה זוגי או סינגל? סוויטה. סוויטה? סוויטה? בחייך, זה לא פייר, אני לא קיבלתי אף חדר. מה חדר? בסדר, אוקיי. ונעבור לכתבה הראשונה. תגיד, שווה להביא מפה וידאו לפני שמתחיל הפיחות בארץ או ש... לא, אני הבאתי למשפחה איזה פארק קטן, אולי נעשה את זה. טוב, וכמובן נעבור למשהו סנסציוני. למה לומר סנסציוני כשאפשר לדבר עברית? דחיל רבק, באמת, בוא, בוא. אוקיי. בוא נשמור לפחות על השפה, אם לא על דבר אחר. ונעבור מיד לארמון המלוכה, משם נשדר לכם רעיון בלעדי. עם הוד מעלתו, מלך ספרד, the king of Spain, וואד אוספניאלה. שלום, אדוני המלך. איפה היית או מה עשית? מה עשיתי? אני מחפש הנעלי בעי שלי. הנעלי בעי שלי. איזה ולגן, איזה ולגן יש לי פה. שיגו אותי עם המידע, שלום הזה. שיגו אותי לגן. מה שהגיעו הנשלחות, לא מוצא כלום. איזה דלגן, איזה דלגן. כל בוקר אני רגיל, אקום לגוקר, לקום, נתעורר, חציניים. לכל הביצייה שלי, לכל הכל. עכשיו לקחו לי כל הכיסאות למעילה של השלום שלכם, לקחו. כמה כיסאות ראיתם יש מסביב לשולחן? לא אחד, לא שניים. מיניולים, מיניולים. מתוזמחים פה כולם. גבר טאטוויילר, בוא רגע. גבר טאטוויילר, תרד מהדשא, ראיתי אותך. איזה בלגן פה עושה לה. זה לא בית הלבן, תרד מהדשא. גם זה שוויצר, שוויצר, גבר טאטוויילר. איזה שוויצר הוא. בבוקר לקח לי הכתר, חושב הוא מנהל פה כל העניינים. הלו, מה זה בלגן? תרדו כולם מהדשא. יש בארמון הזה שמונה אנדטיות. שמונה אנדטיות! אינטוש, אין הכל! אבל הכל טבול! טבול! אני רוצה לעשות אנדטיה, אני לא יכול! לא רוצה לעמוד בתור! לא יודע לעמוד בתור, אני נלך! השטראוי! גבר, אתה שטראוי! בואי רגע, בואי רגע! ראית במקרן על הדיית שלי? על הדיית, הספטוס! לא ראית? תעשי לי טובה, גבר, השטראוי! בזדמנו זה תגידי לחבר'ה שלך להוציא את הנרגילה מהספרייה עוד ישרפו לי את הארמון רק שהישראלים לא יגנבו לי את כל הנגבות הם גורים, הם שגורים, שמעתי קונים הרבה מהגבות אני לא מבין דבר אחד אתם לא יכולים לעשות ועידה שלום זה אצלכם בבית? דווקא כאן אצלנו לעשות ועידה שלום זה וכולם מתוזמחים, זה לא אומר שלום לזה, זה לא אומר שלום לא לוחץ על אמנו, אמנו שלא, אמנו שלא, לא רוצה לעשות לחיצה למה? מתוזמחים הכי סימפנטין הנוסים לא אכפת להם מכלום שותים וודקה גמרו לי את כל הוודקה, גמרו קגלי, ראיתי אותך אתה יכול לסגור לפעמים את הבקבוק של הוודקה, כן? שלא יתמצמץ באוויר בן אליסר מה שלומך הבוקר? אל תשכח להחזיר לי את הסכין גילוח, אחרי שאתה גומר. האמבטיה התפנתה?
אנדטיה, התפנעת? לא התפנעת. איזה ברגן. איזה ברגן. רק המילה הזה היה חסר לי. הנה הטאוויל הגיע. ג'ורג', בקר. ג'ורג', בוא רגע, ג'ורג'. אני מבקש ממך בקשה אחת, תעשו אמרו את השלום הזה שלכם צ'יק צ'אק. למה אם לא, אני עושה לכם גירוס ולד לכולם מפה. לדעת שלי, מי מהבטיה, פרסקי? פרסקי, אני אוהב זה, הוא שן הרבה בזמן האחרון. איפה אתם? הלו, הלו. הם סגרו לי גם את הים, אפשר להיכנס אבל צריך לשלם. הם פינו שם את כל הסלעים, עליהם היינו יושבים, מסתכלים על השקיעה ומרגישים קטנים. על המזח כבר לא מחכות נערות לימיים, אז מה אני עושה פה במשקפיים כהים? כי בזמן האחרון כל דבר שהוא חי מגדרים סביבו, מרצפים ודי, שוטלים ספסלים ופחי השפעה וכותבים לו לדרום על הרצפה. אני יורד לים, למקום שבו היינו נפגשים כולם, מפלס דרכי בין המון אדם ששוכבים לא זזים, משתצפים לתומם, ונדמה שאם יישארו כך שוכבים יגדרו סביבם ויתקעו פחים. כי בזמן האחרון כל דבר שהוא חי מגדרים סביבו, מרצפים ודי, שוטלים ספסלים ופחי השפעה וכותבים לו לדרוב על הרצפה. בזמן האחרון כל דבר שהוא חי מגדרים סביבו, מרצפים ודי, שוטלים ספסלים ופחי השפעה וכותבים לו לדרוב על הרצפה. נעבור למדריד, לשדה התעופה, לכתבינו שם, לראיין את המדרידאים. אני בשידור? כן, אני נמצא כאן, שדה התעופה של מדריד. המשלחות לוועידה מגיעות אחת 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 אחרי השנייה. אני רואה כאן את מר תיאודור בן ימין זאב, את מר בן אליסר. מר בן אליסר, שלום לך. שעה. מה בסך הכל אמרתי? אמרתי שלום לך. למה להגיד את המילה הזאת? שלום, למה להכניס את העם לאופוריה? אני רציתי לשאול אותך בקשר לשעה. האם אנחנו הולכים בשיחות השעה לדבר על החזרת שטחים? למה להגיד את המילה הזאת שטחים? למה להכניס את העם לדיפרסיה? מר בן אליסר, האם אנחנו בעצם הולכים לדבר על שטח מורה של שטחים? לא, אנחנו לא הולכים לדבר, לא מתכוננים ולא יעלה על הדעת שנדבר על שעה תמורת שטח. הלו, אנחנו נדבר רק על שעה תמורת שעה. המבין יבין, וגם חיים יבין. הבחורינו מצוינים, צמחוניים, לעתים גם טבעוניים. אנחנו עם רודף שעה, בחורינו רודפי שעה, ולא יעלה על הדעת שניתן שעה תמורת שעה. תודה רבה לך, מר בן אליסר, ושעה.
שעה שעה ושעה לכל עם ישראל. צ'י, ביי. ביי. צ'י, צ'אוי, צ'אוי. זהו. אמא, אמא, אמא. אמא, אמא, לא מדריד, אמא. הגברת כהן, איזו הפתעה לראות אותך כאן במדריד. אין גם את חברת משלחת. קודם לשמור על אמא שלי. אמא שלך כאן בתוך השקית? ודאי, אני לא זזה בלעדיה, לא אפקיר אותה, אני לא אתן לה למכור אותה בזו. את מי? את אמא. את אמא שלך? שלי, שלך, מה זה חשוב, חבור? אמא שלי, מי ירצה לקנות אותה? אני מדברת על אמא מולדת, אמא אדמה. 4,000 שנות הריון, 2,000 שנות צעירים, 50 שנות צער, גידול צער. אנחנו פה, לא נוותר. מה לא ניסו לעשות כדי לעצור אותי? שברו לי רגל. ניסו להרעיל לי את אפרילי, אבל צחיק ואני פה. ריחנו את הנב. Our wind is not broken. וינדך אולי לא ברוקנה, אבל אני רואה שיש כאן רגל פגועה נוספת. איך זה קרה שיש שבר נוסף? אלמנטים חתרניים השתילו לי סבון באמבטיה, אבל דבר לא יעצור אותי, כמו שאמר מי שאמר, ארץ ישראל נקנית בייסורים. מי אמר? אני. גאולה, טוב, תודה רבה, ושיהיה לכם, איך אומרים, פלשת במדריד. רק תיזהרו כאן בסיבוב, כי זה סיבוב מסוכן! תעשו לי טובה, תעשו את אימא במדרגות שם. מה קרה? לא מדריד, what? מה קרה? אלמנטים חתרניים, השתילו לי עמוד בחדר מדרגות, אבל שום דבר לא יעזור, רוחנו לא נשבר. כמו שאומרים, ארץ ישראל נקנית בישראל country is buying with pain. Let's go, גונזלס. אימא, אדמה, איפה שלמה גרוניך? ועכשיו, מכאן מעמדה הדרומית של שדה התעופה, נעבור לעמדה הצפונית של שדה התעופה, שם נמצא כתבנו שלטי פלטי. שלטי, האם אתה שומע אותי? אני שומע אותך! אני נמצא כאן, בקצה הצפוני של בית הנתיבות. אלפי עולים ממשיכים היום-יום ל... גבירותיי ורבותיי, ועידת מדריד נפתחה ועדיין ממשיכים להגיע הנה חברי הנציגויות. וכבר אני רואה פה, בפתח, אחד מחברי הכנסת הישראליים. שלום לכם, שלום לך, חבר הכנסת אבי מרמוח. ערב טוב, הגיטרה. האם אתה כאן בעניין הוועידה? אבו, אנחנו לא צריכים ועידה בשביל לטוס לחול. הדסה, ילדות ואני באוויר כל הזמן, כבר שנים לא ראינו אדמה, אנחנו מתדלקים באוויר. אני רוצה לומר לך שזה ממש נפלא. הבנתי. זאת אומרת שאתה... אני חבר כנסת מסור עד כדי גועל. הבנתי, זאת אומרת שאתה לא בעניין הוועידה פה. איזה ועידה, חבוב? אתה כל הזמן מנדל לי עם הוועידה, איזה ועידה. ועידת מדריד. ועידת מדריד? מישהי שמע על ועידת מדריד פה? לא, לא, מאז שאנחנו באופוזיציה לא אומרים לנו שום דבר. תגיד לי, מתי הבחירות? אני צריך לחזור לארץ להאריך את הוויזה. מה אתה עושה פה בעצם, חבר הכנסת מרמורואר? אנחנו נמצאים פה בעיקר לסימפוזיון של ריקוד הפלמנקו והעם היהודי, שנראה לי חשוב. אחר כך אנחנו ממשיכים לטוס לטורקיה, שם יש סימפוזיון על השפעת הבלונים הפורחים על צפונים במזרח התיכון, והדסה נוסעת לראות סוסים דוהרים בערבות יפן. ואני לתומי חשבתי שאתה ממש כאן בעניין הוועידה. איזו ועידה, שוב פעם, מה קורה? ועידת שלום. שלום, בין מי אתה מתכוון? פרס ורבין, שמיר ולוי, מה קורה בארץ? מי עכשיו נשיא? אני מדבר על השלום בינינו לבין שכנינו הערבים. ערבים? תזכיר לי, ערבים? מה זה ערבים? אלה שגילו את הקוטב, שרוכבים על כלבי ים לאיגלו שלהם, הקטן בספארי, לא? מה? זה האסקימוסים, דארלינג. האסקימוסים, דארלינג, היא צודקת. מה זה ערבים בכל זאת? תזכיר לי. איך הם, מה הם? אני עומד פה בעמדת השירות. הערבים אלה שרוקדים דפקה. אלה שרוקדים, עם נחמד, שותים תה מתוק, נכון. בקיצור, אנחנו צריכים לזוז, ילדות קדימה על הרגליים, אורדו, let's go, הדסה. Say hello, להתראות כל טוב. הגיטרה, עולה, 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 עולה. ושוב כאן, אני איתכם, צופים יקרים ו... אופה, אופה. לוק הוא איראן. אספרנצה, אספרנצה, סונו סבבה, צצצה. ארווין, עוד לא השתחררת מהמסכה? לא לוקח צ'אנסים. שלום, סימה.
היי, אני עם ארווין כאן. עוד פעם, היא מכירה כל אחד, גם בספרד סיבה. שלום לכם. תאמרו לי, מה אתם עושים עכשיו בספרד דווקא בזמן ועידת מדריד? אל תשאל אותי, אני אוויר, לא שאלו אותי כלום, חנטו אותי בתוך זה כמו איזה גזר שהולך לקראת הסלט. ארווין, בחיית הרבק, תשתחרר, תיכנס לאווירה של ספרד. צ'ה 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 וכל זה, אל תשכח, יש פלמנגו, שברים. אינקוויזיציה. רוצה אוטונומיה, רוצה אוטונומיה. בבקשה, בבקשה, אוטונומיה. תאמרו לי, האם אני מבין נכון, האם זה טיול או יותר חיפוש שורשים? תקשיב לי רגע אחד, חתיכת חושחש. אין לי שום שורשים פה. ההורים שלי מקרלסרואה. רגע. אם מטר או פאקט, לארווין יש לו אורים ממשפחה של אנוסים. אבא שלך אנוס אותי להתחתן איתה עם רובה. זה לא היה רובה, זה היה פטיש אוויר קטן. חוץ מזה, אנחנו חוגגים 30 שנה לגירוש ספרד ו-500 שנה לנישואין שלנו. ההפך! סליחה, 500 שנה לנישואין שלנו ו-30 שנה לגירוש ספרד. יש כאן הרגשה כזאת של איך אומרים, גירושים, רצינו לנצל אותה. הבנתי, טוב. תודה רבה לכם, סימה וארווין, תודה רבה. תודה רבה. פדרולה, קח את המזוודות, ג'ינג'י, קח את המזוודות. רום ניילון פיים. אני מעביר אתכם הישר לאולפן שלנו בחזרה. דרק! הרווין! דרק! הרווין, מה אתה כל כך עצבן? אל תגידי לי עצבן, זה מעצבן אותי שאתה אומרת לי עצבן, אל תגידי לי עצבן! מה כבר יש לך, הרווין? מה יש לך, אלן? פיס! פיס! מה יש לך, הרווין? וואט? אל תגיד לי וואט! למה אתה לא נהנה כאן מספרד? מה יש ליהנות? לקחת אותי לספרד, הלבשת אותי כמו תות שדה בתור צנצנת ופרים רודפים אחריי, ממה אני יכול ליהנות פה? רגע אחד, אתה לא אוהב פרים? אני אוהב אותם בתור שווארמות. באמת, איך אתה מדבר? טוב, אתה כל כך לא ידידותי. מה יחשבו עלינו כבר בעולם הנאום? לא מעניין אותי העולם, אני רוצה חדר. הלו, חוזליטו, סנצ'ו, איך קוראים לזה? פדרו. פדרו. סניורה סימה. אולי נצא קצת לטייל בעיר? מה את אומרת? נצא לטייל בעיר יותר טוב? מלא פלסטינאים פה, יותר טוב לטייל בעזה. לא, לא בסדר. פדרו. יס. פדרונה. הלו, גאוצ'ו! סניורה! כמו לבא, סניורה, סימה, כמו... מה זאת אומרת? גם אותו... אני עם ארווין פה. גם אותו את מכירה? אין פקיד, יש פקיד בעולם הזה שאת לא מכירה? שתקוד גרוונטס? אותה זה איתה מוקן בביטסיום? כן. יש לנו חדר או אין לנו חדר? מה? לאמנטו דסילה, סניורה, נו תנמוס הביטסיונס דיספוניבלה. דו לאמנטו מוצ'יס. סליחה רגע. הלו, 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 חואן, מומנטיסו, מסי. נו. מה זאת אומרת נו? אין חדרים. מה זאת אומרת אין חדרים? אין חדרים, לא הזמנו חדרים. תסבירי לי. אין חדרים. אני רוצה להבין למה. הכל סתום בגלל הוועידה של השלום. לא מעניין אותי ועידה. הלו, ג'ינג'י, תקשיב לי טוב. Make room, not war. ברור. Pero, yo pienso que hay una solución enseguida. Ustedes podrían combatir... ¿Lamo lo menos ver ivri? Con los rusos. ¡Da caja! Lo que yo digo es que usted tiene que hacer las cosas de manera tranquila. De manera tranquila. Dice, Tagili, ¿mata kvar roce litrón bishvila shalom? ¡Otaj ani roce litrón! ¡Vai, termino! ¡Otaj ani mohan litrón! Здравствуйте, товарищи. Алло, King Kong, ты хакер, какая хата? Алло, Джинджи. Алло. Мне нужна комната, вам звонили. Вам звонили? Нет, ни слова, ни слова. Нет, ни слова. Алексей, Алексей. Сима, сколько лет, сколько. אני עם ארווין פה. תגידי לי רגע, יש מישהו בכלל בעולם שאת לא מכירה? לא יודע, אולי חדר, אולי, או המנון. הלו, ג'ינג'י, תיקח את עצמך, דרקולה. וואי. דרקולה, קח את עצמך החוצה. הוא אומר שהוא יוכל לתת לנו את החדר שלו, נשען יחד איתו. על גופתי המתה. על מזרון, לא כדאי. על גופתי המתה. עכשיו יש פה בעיות, בוא נראה מה אפשר לסדר פה. כן, טוב. על גופתי המתה. פדרו, אולי אפשר לסדר איזה משהו. אפשר לקבל חדר או לא? אין לנו סולוציון. סולוציון. ustedes están dispuestos a compartir en otro chivling palusión palusión. אפשר לקבל חדר או לא? סי, סי, פרו, לה קמה לא מוי קומודה. מה זה סי, פרו? למה הם מדברים ככה? שאני פיינסו כאותדס, שתובילן דיספורטו. סי, סי, לא. ברד ירם מדרום שרד הערב, אני יודע. נו, מה הוא אומר?
הוא אומר שהוא מצא לנו איזה קמרד, איזה חדר קטן. או, תודה רבה על הכיף כיף, זה בחור טוב. בלי הרבה אוויר. צודק, לא צריך חשוב. והמיטה היא לא כל כך, היא קצת לא משנה, איפה זה? במקום קרית יש לה גלגל שיניים. איפה זה, סימי? זה פה למטה במרתפי האינקוויזיציה. יופי. זה יזכיר לנו את הירח דבש, קדימה. טוב, תודה רבה. להתראון, אנטוניו. תודה לסלמת הלוח. כולם רוצים לדעת מה יהיה. לשם כך אנחנו הזמנו לאולפן במיוחד את המומחה לענייני מה יהיה, את הבאבא בובה. הייתי רוצה שתקבלו אותו בבקשה. שלום, בבא שלום. שלום ביבי, שלום כיף כיף. תענו גדול הוא לי להיות כאן ביום היסטורי זה ולדבר אליכם על מה יהיה. כן. אוכל, אני רוצה להתחיל לדבר אתכם על השלום ועל הלווהידה. נשאלת השאלה, איזה מילה? לא, בוא, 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 זה קרוב מדי לבוא. זה קרוב למצלמה. בוא, אל תתקרב כל כך למצלמות. כן, כן, מכיר אותך, אני מכיר אותך. כן, ובכן, גבירותיי ורבותיי, קודם כל, איזה מילה כדאי לעשות עליה גמטרה? כדאי לעשות על המילה מדריד. למה במדריד יש את הוועידה של השלום? זאת אומרת, בא אליי בוש, בא בקר, באו, אמרו בובה, איפה נעשה את הוועידה? אמרתי, תסתכלו בגימטריה ונראה בדיוק איפה נעשה את הוועידה. עכשיו שימו לב, קודם כל נראה מה יש לנו במילה מדריד, הבנת? כן. איפה הלוח? לא הבאתם לוח? הנה בבא, יש פה לוח, להפך. להפך? להפך. לא חווה, חלווה. חלווה. ובכן, נעשה היום את הגימטריה למילה מדריד. אבל קודם כל, איך הגענו למילה מדריד? נכון? נכון. מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים את השלום. נכון או לא? רוצים או לא? תענו, רוצים או לא? כן. על הכיפק, אז נרשום פה. השלום. השלום בגימטריה זה 381. אני רושם 381. מה אנחנו לא רוצים? מיל? כמה? על הכיפה. בבא, בוא, תשאר. מיל? איפה זה פה? מיל? על הקשה. בבא, על הקשה. על הקשה. מלחמה לא רוצים. מלחמה בגימטריה זה 123. אני רושם 123, אני עושה 381 פחות 123, נותן לנו נותן לנו 258. ו-258 בגימטריה זה המילה מדריד. תאמינו לי או לא, בטוח מדריד זה לא עוונטה וזה לא בעינו. אי אפשר לתאר את זה. למה, היית... מי? כן. לא, בוא. למה אתה לא נותן לי לשבת? בבקשה, בוא שבת. עכשיו בוא נתחיל לעשות גימטריה למילה מדריד. קודם כל, מה זה מם? מם בגימטריה זה 40. על שום מה 40? על שום 40 שנה שהלכנו במדבר ולא היה לה תחזיר, לא יכול להבין את זה. על שום 40 שנה שהיינו במדבר והיינו בבלי שלום, ועכשיו בקר בא ואומר תעלו על האוטובוס של השלום. הגענו, באנו לדלת. דלת מה זה? זה על שום דוד לוי שנשאר בארץ, אז נשאיר גם את הדלת בארץ. עכשיו, מה הגענו? הגענו, מה אתה רוצה שנעשה? שום דבר, שום דבר. אולי הפוכה, אולי לראות משהו כזה, לא? מדריד? מדריד ברבר זה דרדדר. ודירדים בגימטריה זה... אני עורף מה זה, אני לא יודע מה זה. דחיל רבק יהיה שלום, מה רק... די מלחמה אולי. דחיל רבק די מלחמה. אני רואה שאתה יודע, איפה אתה לא מלחמה. עכשיו הגענו לרש. רש בגימטריה זה... רותי.
ירושלים בגימטריה זה טדי קולק. טדי בגימטריה זה 23. יעני 2 ועוד 3. 2 ועוד 3 נותן לנו 5. ו5 זה חמצה, המספר של בוזר. חמצה עליכם, יש שלום, יהיה הכל בסדר. עכשיו, הגענו לאות דלת. יוד, לא רוצים לעשות גימטריה? בוא נעשה יוד, בוא נראה מה יש לנו ביוד. עזב את היוד, תסתכל, אני אראה, תסתכל טוב, דלתן, יש פה כמה. עכשיו, דלת. יש לנו שני דלדים, נכון? כן. יש לנו דלד ועוד דלד. דלד בגימטריה זה 4, ועוד דלד זה עוד 4. יש לנו שני דלדים. על שום השניים אחד נגד יוון, ששם יש לו שני ווים בעיו. אבל זה משהו אחר לגמרי. ודלד ועוד דלד זה 8. יעני זה 7 ועוד 1. יעני 71. 71 בגימטריה זה... יו. יוחנן! לא, יונה! יונה! ויונה! אפילו שהיא עושה לנו על הראש כל מיני דברים לא נעימים, בסוף מביאה עלי של זית את השלום. אז אולי זה קצת יריח לא טוב בהתחלה, אבל בסוף יהיה לנו שלום. תהיו לי בריאים, עם ישראל חי. שכל המתכ"ל היה אצלו בבית. רק המתכ"ל, כל למשרד הביטחון שהוא בא. יש קטר, יש נשר בשמיים, יש לים, שבל ויחר. שלום עליכם, מה אני אגיד לכם? המטבחת שלי כמו תחנת רכבת, הקומקום לא נח לרגע, נגמרו המים. אמרתי לך או לא אמרתי לך? נו, מה חדש אצל הרמטכ"ל? מאיפה לי לדעת מה חדש אצל הרמטכ"ל? רגע, הרמטכ"ל לא היה אצלך לביקור. יש לי זמן לרמטכ"ל, בחייך. אז מי כן היה? 7:00, שר החוץ הסובייטי מעיר אותי, מיד אחריו ב-8 ביקר בא, גמר לי אישי את כל הרוג עליך. ביקר? ביקר, לא ידעתי שהוא בארץ, הוא בא לביקור. יש דברים שיודעים ויש דברים שלא יודעים, חביבי. מה שיודעים ויש דברים שבארץ. מה הוא רצה ממך, אה? מה הוא רצה ממך, אדון ביקר? עצות, רצה לדעת אם יש סיכוי לשלום, אין סיכוי לשלום, יש סיכוי לשלום, אין סיכוי לשלום. נו, ומה אמרת לו? שאין שום סיכוי לשלום. למה להיות כל כך פסימי? למה לראות הכל שחור? תנו צ'אנס לשמש. מה אתה אומר, יהיה שלום? לא. לא? למה אתה אומר לא? איך יהיה שלום? קימל. איך יהיה שלום אם כבר יהיה שלום? כבר יהיה שלום? זה בדיוק מה שאני שואל. איך יהיה שלום אם כבר, שאני אומר לך, הוא גאון, הוא כל כך גאון, שאי אפשר לעמוד על ידו. הגאוניות שלו מסנוורת, בלי משקפי שמש אי אפשר לעמוד על ידו. אתה יודע שאת המוח שלו יצא... רק שם הצליחו להקטין את זה שייכנס בתוך קופסה. אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה, אבל עובדה זה עובדה. מה עובדה, אדון ארכימדס? עכשיו, פרק הזה, יש מלחמה?
יש מלחמה. יש מלחמה? מי אמר את זה? למה אמרת שיש מלחמה? לא יש מלחמה, אין מלחמה. אין מלחמה. נו, ואם אין מלחמה, מה יש במקום מלחמה? מה, במבה יש? לא, יש שלום. מה, אני אגיד לך רק בשביל לשמוע את החוכמות הגאוניות שלא היה כדאי לסבול 2,000 שנה עד שהגענו לארץ ישראל. 2,000 שנה! 2,000 שנה, אדון קאובוי ידע 2,000 שנה. קאובוי! 2,000 שנה. קאובוי. מה יהיה עם ההתנחלויות? לא יהיה התנחלויות, יהיה רק הקם. מה זה תקם? לא אמרתי תקם, אמרתי הקם. התנחלות קצרת מועד. התנחלות קצרת מועד? כן. מה? שר השיכון סיפר לי בשבת על צ'ול בעצמו את זה. מה זה? תמשיל כזה עם תפוחי אדמה ובבלה ואת הבשר. לא, לא, לא. שמים את זה שנתיים בתנור. אני יודע מה זה צ'ול. לא שאלת, מה זה קצרת מועד הזה? התק הקם הזה שמר. זה כמו התנחלות רגיל, רק שזה עשוי מחומר מיוחד שמביאים מאוסטרליה. בטח זה החומר שיוציאו מהחור שעשו לסדן עם הפומפה. זה לא פומפה, זה נראה כמו פלסטיק, וזה מתפורר אחרי חודש לאבק. אבק? אבק. וזה לא מלחלך? זה לא מלחלך. נשאר אבק, ושארים את זה ב10 שניות, את כל ההתנחלות. שארים ב10 שניות, אני אומר לך, תגיד, לקו הירוק יחזרו? לא יהיה קו ירוק, וושינגטון. שום קו ירוק. לא יהיה קו ירוק? לא. איך לא יהיה קו ירוק? שמעת על רפי? רפאל, שילחץ, שימצאו אבק. רפי הונדרווסר. הונדרווסר, שמעתי עליו מה איתו. הוא מביא ג'וקים מיוחדים. ג'וקים אמרת? כן. עוד פעם ג'וקים, נקרא לי המוח כבר ממנו. איזה ג'וקים? מאוסטרליה ש... לא, ג'וקים שאוכלים קו ירוק. Don't believe it. תן להם קו בג' לא אוכלים, קו אדום מקיים בצד. מה אתה אומר? סתם קו, לא מעניין אותם. רק ירוק, אוכלים, רפצלה וזהו. מה אתה אומר? וזה לא יהיה סכנה שזה יאכל את הדשא גם, הג'וקים האלה? לפני שמשחררים אותם, צובעים את כל העצים ואת השדות בארץ אדום. אהה! אז הם לא נוגעים בזה. אהה! יש משהו מטריד אותי כבר הרבה זמן. מה, לא שמו לך גבינה בסנדוויץ'? לא, אני רוצה לשאול, תגיד עכשיו, נגיד אם עכשיו פה, אני אומר ברגע זה, עכשיו, המומנט הזה, כן? פורץ השלום, לאן הולכים? מה זאת אומרת? לאטום, למקלט... הולכים לישון, זה הכל. שלך זה לא שינוי גדול, אתה גם שתער אתה ישן. למה אתה אומר את זה? סתם, כתוב. איך נדע אם זה, איך זה נדע אם זה שלום שווא או שלום אמת? זה לא קשה, זה בכלל לא קשה. קשה, זה קל מאוד. זה קל. קל? כן. במלחמה יש אזעקה עולה ויורדת. אז בשלום יהיה יורדת ועולה. אה, הבנת? מה כל כך בעיה כזה? סולם יעקב זה שרפרף על יד האיש הזה. אתה יודע שרשמו אותו בספר השיאים של ג'ינגס? ג'ינגס. ג'ינגס. ג'ינגס, ג'ינגס. האיש עם הראש הכי גדול והמוח הכי קטן באדם אחד. זה מצחיק נורא, נורא מצחיק. אני רוצה להגיד לך, מה אתה חושב לך? יפרוץ לו השלום ככה בבת אחת פרח? חס וחלילה. לא, בשביל זה שלחו את נחמן שי למדריד. למה שלחו אותו? למה שלחו אותו? לפני שזה פורץ, הוא כבר קודם כל מחלק. מדריד זה א', ברצלונה זה ב', וולגה זה 8, 9 זה ב', מרגיע את הספרד. בדיוק. כן, כן. מה אני אגיד לך, לא מבין למה לא שלחו את העילוי הזה למדריד. ישר כל הסורים, הלבנונים, הירדנים היו יורדים על הברכיים. מחזירים את השטחים, נותנים נפט, אומרים רק תיקחו אותו מפה, תיקחו אותו מפה. אני רוצה להגיד לך, אז אני הייתי צריך לנסוע, ביקשו, התחננו, ואני לא נסעתי. אז למה לא נסעת? אז אני אגיד לך למה, שהכרטיס נסיעה שלי למדריד היה בצבע ירוק. הזוק הלך שלך, אכלו אותו, אז אני לא יכול... כמה מוח. קובוי. חבר'ה. מישהו רוצה לבוא איתי ערב למוקסיפן? מה יש למוקסיפן? ריקודים. מי זה עושה שם ריקודים? יש הערב של הג'אס מושישן. נו, איזה, מה שמו? פרסקי. אורי? אלי. רפי. הוא ייתן הופעה, הוא הציע עכשיו... אני הולך ונעשה צעיר, אמר הזקן,
מפגר, אמר הילד. אני מרוויח יותר מדי, אמר פועל המתכת. ואני ביקשתי את החשבון ורציתי משם ללכת. זה היה יותר מדי טוב, זה בטח לא נכון. זה היה יותר מדי טוב, אני הולך לישון. ונסעתי הביתה חזרה והגעתי לאותו מקום שממנו אני יצאתי. כי לא היו פקקי תנועה ולא היו חדשות ולא היו מאומות ולא הייתי עייף, הרגשתי פשוט נפלא. וזה היה יותר מדי טוב, זה בטח לא נכון. זה היה יותר מדי טוב, אני הולך לישון. זה היה יותר מדי טוב, זה בטח לא נכון. זה היה יותר מדי טוב, אני הולך לישון. ישר מהברזים ונרקומנים רצים ריצת בוקר בהרים. כולם הפכו להיות טבעונים, הים נשרף והדגים עלו על העצים. זה היה יותר מדי טוב, זה בטח לא נכון. זה היה יותר מדי טוב, אני הולך לישון. זה היה יותר מדי טוב, זה בטח לא נכון. זה היה יותר מדי טוב, אני הולך לישון. חבל על הזמן. זה היה יותר מדי טוב, זה בטח לא נכון. זה היה יותר מדי טוב, אני הולך לישון. אנו רואים את השידורים ממדריד ולא כל כך ברור מה קורה שם. לכן, על מנת להסיר ספק מעצמנו, הזמנו את פרשנו כדי לדעת מה קורה בוועידה ומאחורי הקלעים שלה. ערב טוב לך, מה המצב? ובכן, אפשר לומר שהקטר יצא לדרך, אבל הצפירה שלו במקום שתהיה היא מין צפירה חלושה. מה זאת אומרת? זאת אומרת שהאוטובוס בעצם נוסע בלי ברקס, עם העגלת כוח בבוס, ורתמו את הסוסים לקטר. את הסוסים? כן. מי משחק את תפקיד הסוסים במערך? הסוסים משחקים אותם כמובן חמורים, כרגע. לא אתה יכול להסביר לנו מה, איך, מה הכוחות, מה יחסי הכוחות בוועידה? בוא נאמר את זה בפשטות. בייקר משחק את הבייביסיטר וגוזר לכל הילדים טעוני הפיתוח, או הטיפוח, את הציפורניים. סוריה משחק את בונקר, ירדן את שש בש, כן. שמיר משחק את דוד לוי, כן. ולא ברור אם העכברים שומרים על החבב, חלב, או שברגע האחרון נשלפו חתול מהכובע. אני מנסה להבין את מי כאן החתול? הברור שהחתול הוא הכלב שנובח ולא נושך בסוף המנהרה, אבל זה דבר שעוד לא ברור. מנהרה, אתה אומר. כן. מה, אני לא כל כך מבין למה, לא ירדתי לסוף דעתך. מה דעתך על מה שנאמר בנאומים? יש איזה מסקנה? בוא נתייחס אולי לנאום של ראש הממשלה. השאלה שלך היא שאלה גרועה מאוד. למה? היא לא לעניין ואין לי תשובה עליה. אבל אם אני אנסה בכל זאת לענות לגבי נאומו של ראש הממשלה, אני אומר דבר כזה. ונאומו ראש הממשלה לא אמר בייגלה, לא אמר מטאטא, לא אמר קומבניזון. מה זאת אומרת? זאת אומרת, ואני אגיד את זה במילים הברורות ביותר שאני יכול להתבטא, שיותר ממה שהעגל רוצה לנוק, הפרה רוצה לרקוד הורה. מה?
והורה, הכוונה היא בעצם ל... בוא נגיד את זה אחרת. אם אתה הולך לישון עם פשפשים, אל תתפלא אם אתה קם עם ציפורניים ארוכות. זה דווקא אני מבין, אבל לא יודע בדיוק למי לשייך את זה. טוב, האם היו איזה שהם מגעים ישירים בין הפלסטינאים? היה לפחות מגע אחד שהנציג הפלסטיני ביקש מהנציג הישראלי להעביר לו את הסוכר. כלומר, אם ההר לא בא אל מוחמד, אל תתפלא שהקפה מר. כן, כן, זה מוצא חן בעיניי, זה כן, באמת... כן, זה כרגע נראה לי המצב, לפחות מבחינת ה... טוב, אז אני, אתה יודע מה, אני חושב שאני מקבל את התמונה, אני חושב שזה באמת ברור לי כל מה שאמרת. אני שמח שהכל ברור לך. אני אגב לא הבנתי כמה דברים שאמרתי. כן, כן. לא כך ברור לי מה הכוונה, הקטר גוזר את הציפורניים, אם אתה יכול להסביר לי. אנחנו נבדוק את זה בשידור חוזר, כנראה באחד הימים יהיה שידור חוזר. שיבוא שלום, יהיה ודאי שידור חוזר. אנחנו הקלטנו את זה ביום חמישי, זה ישודר כנראה ב... לא יודע מה קורה בבחינת הימים, אבל אני רוצה... כנראה שעכשיו יום שישי אגב. תודה, אם אומרים שהיום שישי, זאת אומרת שהחתול לא שתה את החלב. ובכן, החתול לא שתה את החלב, אבל אפשר לפחות להריץ איזה עוד סיום. אני אשמח מאוד, אני רוצה לדעת, כשאתה אומר, החתול עשה במכנסיים, אסד הוא החתול. הציפורניים? הציפורניים זה אמריקה ורוסיה. הבנתי. ואחר כך, כשאתה בא ואתה אומר... שהתוכנית עצמה הוקלטה לפני קהל... חי. הקהל חי. הקהל חי. תודה לאל. תודה לאל. אגב, תודה לאל. תודה לאל. אבל מתי היא שודרה? היא שודרה ביום חמישי, אבל לא הראו את זה לקהל הרחב. לא הראו את זה לקהל הרחב. היא פרצה את מחסום המסך רק ביום שישי, שזה היום. ובעצם מה הקהל ראה עכשיו? חתול כבר... עכשיו הקהל ראה... אני רוצה לישון.